כן. רבותיי, אנחנו נמצאים בימים הללו בימי השובבים, ואנחנו כבר בשבוע הרביעי. השבוע הרביעי של ימי השובבים, שבת בשלח. והימים האלה הקדוש ברוך הוא קרוב אלינו, והוא רוצה שנשוב בתשובה, נקיים מצוות, מעשים טובים, נעסוק בתורה. וזה התיקון העיקרי. יש כאלה חושבים שאם אנחנו נעשה תענית, נעשה סיגופים ונעשה עוד כל מיני דברים אחרים, נחילה לא. מים, אם אפשר, מים חמים. חמים, כן, עושים כאן. תודה. נחילה. אז חושב שזה העיקר של ימי השובבים. לא, עשינו מאומה. עיקר ימי השובבים זה תיקון המעשים. יש לנו, ניקח דוגמה, בראש האדם, כך אומר הזוהר הקדוש, יש לו מנורה, שבעה קנים, שתי אוזניים, שני עיניים, שני נקבי החותם, והפה באמצע. אלה הם שבעת קני המנורה, שאנחנו צריכים לשמור עליהם, לדעת מה אדם שומע, שלא ישמע לשון הרע, לא רכילות, לא מחלוקת, לא שנאת חינם, ולא מריבות, ולא שום דבר שחס ושלום הוא נגד רצון השם. תראו מה הגמרא אומרת, בזמן דוד המלך היו יוצאים למלחמה והיו מתים. ואילו, הגמרא אומרת, בזמן אחאב, שהוא היה מלך שעבד עבודה זרה, ולא השאיר עבודה זרה שלא עבד, ואיזבל הרגה את נביאי השם, היו הולכים למלחמה, מנצחים. והגמרא שואלת למה? שיבה הגמרא, בזמן אחאב לא היו מדברים דלתוריה, לא מספרים לשון הרע, לא מדברים אחד על השני. אבל בזמן דוד היו לו דואג ואחיתופל שהיו מבזים אותו ומביישים אותו, ויושבים בית המדרש והוא יושב איתם ולומדים תורה, והם גדולים היו בתורה. דואג היה דורש 400 הלכות במגדל הפורח באוויר. מה זה מגדל הפורח באוויר? דיני יבמה. בדיני יבמה, איך חולצת, איך מייבמים אותה, מתי חייבת ייבום, מתי אפשר חליצה, ואיך עושים את החליצה. זה היה בקי 400 הלכות בעל פה, היה אומר. דואג אדומי, חילה. והחיתופל, אותו דבר, לא היה כמור, ענק בתורה, אבל מדברים לשון הרע. היו יושבים בית המדרש, דוד המלך, שואלים אותו, דוד, אתה אומר לנו שמי שעובד עבודה זרה חייב מיתה, מי שמחלל שבת חייב סקילה. מה דינו של מי שחס ושלום חילה מכבודו? מי שחס ושלום חוטא עם אשת איש, מה דינו? היה עונה להם ליד כולם, הם מביישים אותו ליד כולם. אומר להם, מי שחטא עם אשת איש ושב בתשובה, הקדוש ברוך הוא מוחל לו ויש לו חלק לעולם הבא. אבל מי שמבייש את חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. אז לכן, כמה שהיו, היה ביניהם דלתוריה, היו מתים. לעומת זאת, בזמן אחאב, אפילו שהיו עובדים עבודה זרה, אבל הייתה אחדות. פסוק אומר, חיבור עצבים אפרים, הנח לו. אפרים זה השומרון, שם ישבו בניו של יוסף,
והם היו שם בשומרון, סבסטיה של היום, ושם היה נחלקה ממלכה על ידי רובם בן נבט, ואחריו בא אחאב, והיה עובד עבודה זרה, אבל היו עצבים. מה זה עצבים? עבודה זרה. עצביהם כסף וזהב, מעשה ידי אדם. היו עובדים עבודה זרה, אבל חיבור, כולם היו באהבה, באחווה, אחד עוזר לשני. אמר הקדוש ברוך הוא לנביא, הנח לו, תשאיר אותם, אל תיגע בהם, שלא שום אחד יוכל עליהם. ואיפה ראינו שהיה ביניהם אחדות? כמרה אומרת, בזמנו היה אליהו הנביא. איזבל למרשעת הרגה את כל הנביאים של הקדוש ברוך הוא, של השם. ולא היה נשאר רק נביא אחד. והיא עמידה 400 נביאים של הבעל ו-450 נביאי השטרות. זאת אומרת 850 נביאי שקר שהיו מתנבאים לעבודה זרה. ואליהו נשאר לבד והיה בורח, והם היו רוצים למצוא אותו ולא מוצאים אותו. מבוקש. אליהו הנביא מבוקש, היום הוא גם מבוקש, אנחנו רוצים אותו, לראות אותו. אבל הם שם היו מבוקש, רוצים להרוג אותו. והגמרא אומרת, היה עומד אליהו בראש הכרמל וצועק, הנה אני אליהו. אלו היה אליהו התשבי, תושבי גלעד. זה ליד זה יש צומת התשבי, היית פעם בצומת התשבי? נסעת לצפון, אז זה עובר משם. הצומת, איפה מגידו? וזה זה הכביש של יוקנעם, שהולך מהכרמל ליוקנעם, שם היה המקום של אליהו. ואליהו עלה על ראש הכרמל, ואומר להם, הנה אני פה, לכו תקראו לאיזבל, לכו תקראו לאחאב. ואף אחד לא סיפר ולא דיבר. והוא צועק ואומר לקדוש ברוך הוא, הן אני נותרתי לבדי, ואלה מי גידל? אומר, אני לבד פה. הוא הנביא היחיד שנשאר. והיו מנצחים במלחמה, כיוון שהיה ביניהם אהבה ואחווה. מכאן נלמד, ימי השובבים, אנחנו צריכים להרבות אהבה, אחווה, שלום ורעות, ועוד לעזור אחד לשני, ולא להיזהר, לא לדבר אחד נגד השני. ויש גם היום אחד הדברים הלא טובים, לא שצריכם אתם ברוך השם, כולכם קדושים, טהורים, אבל יש כאלה אוהבים לרחל, בתוך הבית, בתוך המשפחה, הגיסה הזאת נגד הגיסה השנייה, וזו מדברת על זאת, וזה מדבר על זה, זה קנה ככה, זה יש לו רכב כזה. מה אכפת לי מה שהוא קנה? שיהיה לו לבריאות, תניח לו. זה אדם צריך להיזהר בימי השובבים, לשמור את הפה שלו, לא לדבר על החרם. ועוד מה הוא שומע? לפעמים, הרבה פעמים הם שומעים בכלי התקשורת, הם מדברים לפעמים כפירה, או מדברים נגד לומדי התורה ונגד אני יודע מה. אם תפסו איזה אחד שהוא היה, יש לו זקן ופאות, הוא לא לומד תורה, ועשה איזה עוון, איזה רעש, איזה רעש גדול. זה כמו המעשה שהיה, המדרש שואל, למה כשאחד שומר מצוות, עושה עבירה, כולם מטפלים עליו. ואילו אתה רואה, ואלה שלא שומרים מצוות, עושים מה שעושים, אף אחד לא מדבר. מה זה הדבר? לאמר, אספר לך מעשה. היום אחד, זה איש אחד גיבור חיל היה. גיבור חיל ובעל. מה זה? למה הילדה רצה כל הזמן? זה אסור בבית הכנסת, מחילה. זה לא כבוד בית הכנסת, זה ביזיון של בית הכנסת. אסור לעשות כן. תחזיקו את הילדה שלא תרוץ ממקום למקום. השם ישמור אותה, אבל לא ככה. שתלך אצל אמא שלה. ואת אמא, ברוך אתה, אדוני, לא ינוה לך העולם שהכל נהיה בדברו. אז זה היה איש גיבור חיל. אדם חזק, איתן, גיבור. והיה לו בן
הבן גם יצא גיבור על אבא שלו. ככה אומרת רבי שמעון בר יוחאי, הנוי והכוח והכבוד, זה, האבא מוריש לבן. אז בן יוצא על, או על אביו או על אמו. יצא על אבא שלו, והיה גיבור. ואמר לו אבא שלו, תדע, שגיבור לא מפחד, לא מאריה ולא מאף אחד. אז הוא יכול להרוג עריות, כמו שמשון, כמו דוד המלך, שהביא אותו אצל שאול, מה אמר לו? גם את הארי, גם את הדוב, יקרא עבדיך. ומה הוא אומר לו שמה? יקרא אותו זה. זה כתוב בנביא, זה. שאלה הגמרא, מה זה זה? סין. זה צריך להיות בזן, למה זה? אלא דוד המלך, שהוא היה כך רועה צון והיה רחמן גדול, יום אחד במדבר בית לחם, שמה, היה שומר על הצון, רועה צון, והנה ראה שבא הדוב ותפס איזה שה קטן מהצון שהוא שומר, ותפס אותו ובא לאכול אותו וכבר היה בידיים שלו. מה עשה דוד? נפל על האריה והוציא את השה ממנו חי. והכה את האריה והרג אותו. מה היה לנו היום את דוד המלך? נסראללה הלילה כבר היה נהיה אפר. סרטרב ורמד אומרים בערבית. אתה יודע מה זה רמד? אפר, אפר ואפר היה עושה אותו. כל שונאי ישראל היה משמיד אותם במקום. אז מה זה שה? אלא הוא הציל את השה הזה, אחר כך עשה ממנו קורבן פסח. ולקח את העור שלו ועשה לו מזה מעיל, בלטיטרס. מעיל קצר, למה? כדי לזכור את הנס שהקדוש ברוך הוא נתן לו כוח ויכל להציל את השה הזה, אז הוא מראה את זה לשאול, אומר לו, אתה רואה את המעיל הזה? עשית אותו מהאור של השה. אז היה דוד המלך ענק שבענקים. הגמרא אומרת עליו, חסיד שבחסידים, צדיק שבצדיקים היה. אלו היה מישהו שאמר, שמרה נפשי כי חסיד אני, הושע עבדך אתה אלוהי, דוד מלך ישראל. נעים זמירות ישראל, כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. ולכן אנחנו לא יכולים להתפלל שום תפילה, לא שחרית, לא מנחה, לא ערבית, לא בשבת, לא בימים נוראים, לא ביום טוב, בלי שירים של דוד המלך. ותקנו לנו אנשי כנסת הגדולה, ברוך אתה אשר אלוקי מלך העולם, הבוחר בשירי זמרה, מלך אל חי העולמים, אמן. זה בסוף משתבח, אבל גם בהתחלה, בלי ובשירי דוד עמדך, נעלה לך השם אלוקנו, שבחות בזמירות, נגדלך ונשבחך, ופערך ונרוממך. איזה מילים, ואיזה מילים, הכל אמר ברוח הקודש. איזה פסוקים אתה קורא, הלא את השם מן השמיים, לא במרומים, לא כל מלאכיו, לא כל צבעיו, לא שמש וירח. תראו, אברבנאל, יש לו פירוש על התהילים. איזה דברים הוא כותב שם, שדוד המלך מתאר את גוף האדם, את האיברים שבאדם, איך הם פועלים, איך הם עובדים, באיזה חוכמה יצר השם את האדם והרכיב אותו ועשה אותו ונותן לו חיים ושפע ופרנסה ואוכל, והגוף עובד אוטומט בלי שאתה נותן הוראות. לא צריך איזה פיקוד או צפצופים של, שיש שם בלא עליכם, שלא תדעו, שאף אחד לא ידע. אז דוד המלך היה מסר נפשו בשביל הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אהב אותו. ולכן אמר, בחרתי דוד עבדי, בחר אותו יותר מכולם, ונשבע לו שלא יכבה נרו לעולם ועד. ועד היום יש מזרע דוד, אנחנו לא מכירים אותם, לא מזהים אותם בדיוק מהם.
עד שיבוא מלך המשיח ואליהו הנביא, והם יגידו לנו, משיח צדקנו הוא צאצאה של דוד המלך. ויש אומרים במדרש, דוד בעצמו יהיה מלך, שנאמר ודוד עבדי נשיא עליהם. הוא בעצמו יהיה מלך המשיח. אז אם כן, כמה אנחנו צריכים לשמוח ולהודות לשם. לכן, ספר תהילים, כל התפילה שלנו, שחרית, אני לא מתחיל שחרית בלי שיש שם פרקי תהילים, בכל מיני פסוקים באמצע גם. שני זה הוא מקומן, אחרי זה הוא מקומן, אחרי זה הודו לשם, קראו בשמו, את זה הוא אמר ביום שחנך את בית המקדש, והכין את כל הכלים למקדש, ובא שלמה המלך ובנה, ואז אמר, הודו לשם, קראו בשמו, דומה עמים עלילותיו, שירו לו, זמרו לו, ואחרי זה ארום ממך השם כדיליתני, ולא שימחת אויבי לי. ומה הוא אומר? תראה ברוח הקודש. כרגע באפו חיים ברצונו. הוא אומר, אפילו שהקדוש ברוך הוא כועס, שעושים עבירות, הוא לא רוצה להשחית את העולם. אפילו שחס ושלום יעשו מה שיעשו. רגע באפו חיים ברצונו. הוא רוצה לתת חיים. הגמרא אומרת, שאומרים המלאכים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה מלך עלוב. עלוב? למה עלוב? שמעלבים אותו והוא שותק. וכמה נוצרים, כמה גויים, כמה מחרפים ומגדפים את שם השם. כופרים בו. והוא נותן להם חיים. הם חיים ממנו. יכול לקחת להם את החיים, והוא לא לוקח, משאיר אותם. למה? אז הזוהר שואל את השאלה הזאת, פרשת וירא. שלוש תירוצים יש לו לזוהר. תירוץ אחד, אולי הם ישובו פעם בתשובה. קורה, שחוזרים בתשובה. פירוש שני, אומר אולי איזה פעם מישהו מהם, הם יעשו טובה ליהודי. בשביל הטובה הזאת שהוא יעשה ליהודי, הקדוש ברוך הוא משאיר אותו את הגוי הזה. אפילו שהוא כעת מזיק, מחרף ומגדף. ועוד תירוץ, שמא יצא ממנו איזה צאצא שהוא סופו יהיה טוב. אנחנו לא יכולים לדעת. אמר כבר בגמרא כתוב על הפסוק, בבוקר זרע את זרעך ולערב אל תנח את ידך. כי לא תדע איזה יצלח הזה או זה. יש בן אדם, יש לו 12 ילדים. הגדולים הם חשובים, חכמים, צדיקים, והקטנים ככה וככה, ויש ביניהם גם לא ככה. אתה לא יכול לדעת מתי זה הקטן שנראה לך לא טוב, הוא יהיה כן טוב, ויעלה על כולם. לכן, הקדוש ברוך הוא יודע, קורא הדורות מראש, הוא ממתין ומצפה, מתי ישובו בתשובה, מתי יעשו את רצונו, כרצונו ולעובדו בלבב שלם. עכשיו רבותיי, הלילה הזאת ליל פטירת רבנו הרשש. אני קצת, אם תרשו לי, אזכיר קצת שבחים של הצדיק הזה. ולמה? כיוון שכך כתבו הספרים הראשונים, או לפניו כתבו, שאם מספרים במעשה הצדיקים, זה כמו במעשה מרכבה למעלה. מעשה מרכבה זה איך חיות הקודש למעלה עומדו, יושבים, משרתים את הקדוש ברוך הוא, שרפים עומדים ממעלו, שש כנפיים, שש כנפיים לאחד, אופנים, חיות הקודש, זה כמו זה. למה? כי רצונו של הקדוש ברוך הוא, איי, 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 כיסא גבוה מדי עשו לי, לא רגיל, כן. רצונו, לא יודע, אני לא בקי בזה. רצונו של הקדוש ברוך הוא, שנספר בשבח הצדיקים. כך אמרו רבותינו, שתהילתם היא תהילתך, ותפארתם היא תפארתך. אז זה רצונו של השם יתברך, שאנחנו נספר במעשיהם. הוא הרשש, רק שתראו מי היה.
הוא נולד בסנעה בתימן. סנעני. ומעשה הוא שרעבי, שרעב. אבל מחוז שרעב. יש בתימן כמה סוגים של... הוא היה שרעבי. והיה בחור צעיר, ותמיד חכם גדול, היה לומד תורה, ויפה תואר ויפה מראה מאוד. והיה רוצה להתפרנס מאיזה פרנסה, עוד לא התחתן, היה עדיין בחור צעיר בן 16 שנים. והיה קונה מהימאים, מכל מיני דברים, כל מיני דברים, סחורות שמביאים מחוץ לארץ, והולך מסתובב בבתים למכור. של הבתים, מה אנשים רוצים, כפתורים, סיכות, כל מיני, אני יודע, קישוטים, תכשיטים, דברים זולים ככה שעולים, בוא נגיד, כל דבר, כל 3 ב-10 שקל. היה מסתובב. והיה הולך ממקום למקום, או מבית לבית, עובר לשם. אתה שם איזו גויה אחת, מרשעת גדולה, מי יודע איזה גלגול של איזה ויזאתה, זאת המרשעת הזאת, היא חמדה אותו בליבה. ואמרה לו, בואי נה, תעלון, אצלח, תעלה למעלה, אני רוצה לקנות ממך משהו. והוא בתמימות עלה למעלה. ולא ידע, היא סגרה עליו את השער, שער ברזל, בריח, סגרה עליו. עלה למעלה, טבעה אותו לדבר עבירה. והוא אמר, אוי ואבוי, חס ושלום אני אפול בידיה של הגויה הזאת, טמאה. איך אני אעשה? מה אני אעשה? נדר נדר, עמד, הסתכל לשמיים ואמר, בונו של עולם, תראו איזה מסירות נפש היה לו. אם אתה מציל אותי מהאישה הזאת, אני, הוא נודר, שכעת שהוא יוצא מפה, הוא לא ילך לבית, אלא שלח את הסחורה דרך איזה שליח לבית, ויחכה שיביאו לו את הטלית והתפילין בלבד, לא ציוד, לא אוכל, לא שתייה, ואפילו לא חצי כוס של שתייה, אלא הוא ילך ויעלה לירושלים. איפה ירושלים? איזה מרחק. ועד שמגיעים לשם, 10 שנים, הוא נולד לפני 310 שנים, שנת תף עין, הוא היה בגיל 16, אז 304 שנים עבר מאז, והוא הלך, מה יעשה? עלה, אמר לה, אני צריך שירותים וצריך גם לרחוץ את הגוף שלי, אני קצת מזיע, לא נעים. אמר לו, בסדר, תפדל. לך, הביאה לו שם, אני יודע מה, שמפו וכל מיני סבונים רחניים, אסותא של אדה ועוד וכו'. והתימנים יודעים, יש להם כל מיני שמנים שמורחים על הגוף, ונתנה לו. הוא לקח את זה, עלה למענה, שם את זה שם על השולחן, יצא דרך החלון וקפץ, תפר, קפץ משם כמו עוף. והגיע ברוך השם לארץ, לא קרה לו מאומה. מיד פגש מישהו, הוא לוקח את הקופסה הזאת, היה לו ארגז של סחורה, תיקח את זה איתך, נלך לבית, תגיד להם, אני הולך לירושלים, שלא יחפשו אותי. ואני רוצה, תביא לי את הטלית והתפילין. לקח את הטלית והתפילין, מתחיל ללכת, צעד. צעד עד שהגיע, היה לו מעט פרוטות בכיס, הגיע לאיזו ספינה, אמר לו, תיקח אותי, לאן אתה נוסע? אני נוסע, אמר לו, לבסרה. איפה זה בסרה? איפה אלה העיראקים, היום השדים שם יש. וכל היום שם מלחמים. ונסע עד בצרה. הגיע לבצרה, והחנה שם. עכשיו אין לו כסף. הלך,
עבד אצל שיירות אלה שנוסעים, עם גמלים, עם חמורים, יש עם סוסים. אמר להם, אני אטפל לכם בבהמות, בזה, אתם תיקחו אותי חינם בנסיעה לאן שאתם נוסעים. אז נסעו משם לבגדד, הגיע לבגדד. רבי יוסף חיים, בעל הבן איש חי, כותב שהוא היה בעירנו, בעיר בגדד. ישב שם, חיכה עד שיגיע איזו שערה שנוסעת את דמשק. רוצה לנסוע לארץ ישראל, אז אי אפשר ללכת ישירות. זה הולך כמה וכמה תחנות בדרך. נכנס, תארו לכם איך בן אדם מסוגל לעזוב בית, לעזוב עיר, לעזוב קהילה, לעזוב משפחה. את כולם בשביל שהוא נדר נדר לשם ולאן הוא הולך לירושלים. והוא לא יודע, הוא יחיה שם, יהיה לו מקום ללון, יהיה לו בגדים להחליף, יהיה לו מה לאכול, יהיה לו מה לשתות, לא חשב מאומה. ומסירות נפש. איזה מסירות נפש. ואז הגיע לבגדד. הגיע לבגדד, שם בעיר בגדד יש, אני לא יודע מה המצב היום, אבל אז בזמנו היה בית הכנסת, זה נקרא שייח' יצחק, ככה היו קוראים לזה. מה זה שייח' יצחק? היה שם קבר של רב יצחק גאון. מזמן הגאונים, לפני 1200 שנה. רב יצחק גאון קבור שם, ואז הם קראו לזה שייח' יצחק. והיו כל הזקנים, או אנשים הפנסיונרים, או אלה המובטלים, מסכנים שאין להם עבודה, באים לשם, יושבים, באים לומדים כל היום זוהר. קוראים עמוד אחרי עמוד, ולפי התור, כל אחד קורא עמוד, ויש להם סדרן, שומר עליהם, כל אחד יקרא עמוד, לא יותר. אפשר עובר את העמוד השני, הבא אחריו, ככה. אז הוא הלך ישב שם. והם היו שם, היו אנשים שם של העיר, מי שיש לו איזה חולה בבית, או איזה בעיה, מתקבל לעבודה או לא מתקבל, היה נודר. אומר, אם אני אצליח, אני נותן שתי שקים חומוס לשייח' יצחק. הוא אומר, שק בורגול לשייח' יצחק. הוא אומר, שק חיטים. אחד מביא דגים, אחד אומר בשר, אחד מביא עופות. כל אחד היה נותן איזה תרומה, והיה שם אחד, היה מבשל, והיה להם לאכול. זה האוכל הארוחה היחידה כל יום. אז הוא ישב איתם שם, והיה אוכל איתם, וגם הוא קרא שם. ישב שם איזה שבועיים, שלושה, אחר כך היה שיירה נוסעת לדמשק, הוא אמר להם שלום, כותב רבי יוסף חיים, ולא ידענו, היה בזמן אבותינו, אם היו יודעים, היו לוקחים אותו ושמים אותו עטרה על ראשנו. והמשיך, נסע לדמשק, היה שומר על הסוסים. ביום אחד, זה ראש השערה, היה יהודי. אז הוא לא שמע, היה איזה סוס משוגע. הסוסים לא כולם אותו, זה כמו שלו, היפראקטיבי, אני יודע מה, הוא לא לקח את הכדורים של אותו יום. אז השתולל הסוס, זה התעצבן, למה הסוס השתולל וברח? נתן לו סטירה לרב. והוא שתק, לא דיבר מילה. איך נודע הדבר? אחר כך שהוא היה בירושלים והתפרסם, היהודי הזה בא לבקש ברכה ממנו, והוא לא ידע שזה הוא. ראה אותו, נפל והתעלף. אמר, אני הכיתי את הרב, אני מבקש ממך מחילה. טוב. נסע, הגיע לדמשק. מדמשק, הלך, חיפש גם כן עוד פעם איזה אורחות ישמעאלים שנוסעים לכיוון ארץ ישראל. ועד שהגיע אחרי איזה שנתיים בדרך, הגיע לירושלים עיר הקודש. הגיע לירושלים עיר הקודש, נכנס לעיר העתיקה, שם היה הרב גדליה חיון, הוא בא מספרד. מגורשי ספרד שהגיעו לטורקיה, ושם פתח ישיבה, ישיבת בית אל. הוא פתח אותה, הרב גדליה חיון. הרב גדליה חיון, שם היה יושב ולומד, והיו לומדים קבלה כל לילה. ושם היו החכמים
מתעוררים כל לילה ב-11 בלילה, הולכים לישון בתחילת הערב, פלים ערבית עם שקיעת החמה, והולכים לישון. ויש שמש, הוא הולך מאיר אותם אחד אחד, עם פנס ביד, כי לא היה עירייה ולא פנסים ולא תאורות ולא מנורות, איפה? עולם אחר היה. והיה מאיר אותם, והלך שם מחמם להם קפה, תה, נתן להם לשתות, ויושבים לומדים תורה עד הבוקר ביחד, כולם. 12 חכמים היו לומדים. והוא, אז הוא בא לשם, אמר להם, אני רוצה לשבת פה. מה אתה תעשה פה? הוא אומר, אני אנקה את המקום, אני אטפל בזה. אתם יודעים, התימנים אוהבים ניקיון, הם אוהבים ככה. כל דבר לנקות, לסדר, אוהבים סדר. אז הוא ביקש מהם, אמרו לו, תפדל, אדרבה. אתם רק תדאגו לי לאוכל, אני לא רוצה, לא כסף, לא משכורת, לא שום דבר. לא ביטוח מנהלים ולא חבר הסתדרות, שום דבר. והיה שם מכין להם כל יום תה וקפה והולך, מאיר אותם רבע שעה לפני חצות, מאיר אותם, מביא, והם באים, כל אחד יש לו ספר לידו, והיה יושב ושומע מה הם לומדים. והיה בקיא בכל התורה, כי הוא כבר למד בתימן, למד את כל הש"ס. עכשיו תחיל ללמוד גם קבלה וגם זוהר היה בקיא. בבגדד שם למד זוהר איתם. אז יום אחד התקשו אליהם קושייה גדולה מאוד, ולא ידעו מה התירוץ. והוא שמע, אבל הוא ידע את התירוץ, אבל שתק. לא רצה לגלות שהוא יודע. והנה חיכה שנהיה תפילת שחרית, אחרי תפילת שחרית כל אחד הולך לאכול פת שחרית. הלך הוא, ניקה את המקום, ישב על המקום של הרב, פתח את הספר וכתב עיין בדף זה וזה, בשער כך וכך, פרק פלוני אלמוני, שתירץ את הדבר. חזיר את הדיו. מהשמיים, באותו רגע, ביתו של הרב גדליה חיון עברה, ראתה השמש, זה שלום השמש, יושב איפה אבא שלה יושב וכותב. טוב, לא שמע, אמרה, אני יודע, כותב. כנראה נזכר מאיזה משהו, הוא ישב פה. אחרי זה, באו בצהריים ללמוד, והנה פתחו, נו, מישהו מצא תירוץ, אף אחד לא מצא תירוץ. פותח הרב את הספר, מתחיל לקרוא, אומר, רגע, כתוב פה הגעה, הנה, אני לא ראיתי את זה, מי כתב את זה? אמרו, לא כתבנו. אבל הנה, הוא פתח, ראה, אמת, מה שכתוב זה תירוץ אמיתי. אז שאל, מי זה, מה זה? סוף בלילה באה ביתו, אמרה לו, אבא, אני ראיתי היום את השמש, שלום, ישב והוא כתב את החידוש הזה. אמר לה, זה קרא אותו. אמר לו, תגלה לי את האמת, הוא יכחיש בהתחלה. עד שהשביע אותו, אמר לו, אבל אני לא אגלה לאף אחד. אז גילה לו. אמר לו, אז אם ככה אתה מהיום תפסיק לחלק לנו תה, זה לא כבוד, אתה תמיד חכם גדול. אז הוא אמר, אבל תיתן לי לשבת, לשמוע, ואני לא, אל תגלה לאף אחד שאני... וככה היה. אחרי איזה שנה נפטר, בא להיפטר, הודיע להם, אמר להם, זה השמש, תמיד חכם גדול, תשימו אותו במקומי, והוא נהיה ראש הרבנים של ישיבת בית אל, היו קוראים לו הרב החסיד. תיקן להם הרבה תקנות, כל התקנות שלו, למעלה מ-100 סעיפים, מופיעים בספר דברי שלום, בהקדמה, כל מיני מנהגים, כל מיני עניינים של ישיבת בית אל. תראו, הספר בן איש חי מלא, כל מיני שאלות שהוא היה שולח לירושלים ולרב אליהו מני, שיגיד לו מה המנהג של ישיבת בית אל, וכך היו נוהגים, נקבע בספר. והישיבה הזו ברוך השם עד היום הלכה ונפטרו ובאו כמה גדולים, באו במקומם ונמצאת עד היום בירושלים, ממנה התפזרו עוד כמה וכמה ישיבות שלומדים קבלה, אשריהם ישראל.
עכשיו הוא רבנו הרש"ש עליו השלום, היה לו מסירות נפש, והיה דואג מאוד על הגלות ועל החורבן, כי הזוהר כמה העריך מאוד. אתם שומעים אותי? או אני משעמם אתכם, אני אשיר לכם מה אתם רוצים. אה? אשיר לכם איזה שיר? אני לא כזה שיודע לשיר, אבל... אתם מקשיבים, בסדר, יופי. לא, רציתי רק שיתעוררו. הזוהר עליו השלום היה אוהב ישראל מאין כמוהו. יום אחד היה הולך בשוק והיה יום גשם, וראה אישה מסכנה צעירה, אלמנה, הולכת עם הילדים שלה הקטנים, וגשם יורד עליהם, והיא הייתה בלי מעיל. פשט את המעיל שלו והלביש אותה ושם עליה ועל הילדים. אמרה לו, לא הרב, מה אני עושה? מה אתה תלך בלי מעיל? אמר, אני אמצא מעיל, יש לי מעיל של שבת. תקחי את המעיל הזה ושיהיה לך מעיל ללבוש. אפילו זה מעיל של גבר, אבל סכנה, תלך ברוח, בגשם, בשלג, מה יהיה? אז ככה עשה, היה מסירות נפש שאי אפשר לתאר. והיה כל לילה בחצות, רבע שעה לפני חצות, לוקח איתו את החכמים והולכים לכותל המערבי, יושב שם ובוכה וצועק על חורבן בית המקדש. מי שיקרא את הסידור שלו, יש שם נוסח של תיקון חצות עם שתי קינות כל לילה. ואיזה קינות, ואיזה צעקות, אוי לי על חורבן בית המקדש, אוי לי על צער האבות והאימהות שבגן עדן, אוי לי על צער הצדיקים, אוי לי על שרפת התורה. והיה צועק שם בכותל המערבי. יש שם ערבים, אומרים, מי זה בא פה וצועק לנו כאן? אז רשעים אלה, כמו כל פעם, גם מאז, מתמיד, זה 300 שנה, השנאה שלהם אלינו לא מהיום, מזמן שנולד יצחק אבינו. היה ילד קטן, מה עשה ישמעאל? היה שם אותו והיה יורה עליו חיצים, רוצה להרוג אותו. באה שרה ואומרת לאברהם, גרש האמה הזאת ואת בנה, כי לא ירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. וירא הדבר מאוד בעיני אברהם על אודות בנו. מיד הקדוש ברוך הוא אמר אל אברהם, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה, כי ביצחק יקרא אליך זרע. הוא לא אמר לו כי יצחק יקרא לך, אלא ביצחק. כבר אומרת, עשיו לא, אבל יעקב כן. ואז גירש את ישמעאל, היה איתו מה שהיה, והלך לאן שהלך. אבל לא עוזב אותנו עד עכשיו, מה נעשה? עד היום. עד היום. אז הוא הרב, היה הולך לכותל המערבי. יום אחד, זה היה שם איזה ערבי, שייח, אמר להם לחבורה שלו, קרא אותם, אמר, בואו יעבד היד, זה החכם הזה, התימני, הוא הרי, הוא רזה וקטן שכזה ככה, אנחנו ניתן לו מכה אחת, נהרוג אותו חס ושלום, ותבואו, אתם, אחד יביא גרזן, אחד יביא פסה, אתה יודע מה זה פסה? זה מעדר, ההוא יביא פטיש, איך שהוא עובר, אנחנו אחד מפה שלושה, מפה שלושה, נקה אותו על ראשו, ונגמור מכל העניין הזה. הוא הרב לא יודע מכלום. הוא הולך לכותל המערבי, הגיע לסמטה והם עומדים שם. ממינו אבו ג'ילדי ומסמולו אבו עמר. ומה יעשה? הוא עבר, לא השתכל עליהם. ועבר נהיו נג'מדו, אתה יודע מה זה נג'מד? כפו. איך קוראים בפסוק? כפאו תאומות בלב ים, השבת נקרא, נכון? אלה כפאו בלב העיר העתיקה. ונשארו עומדים כך. והוא המשיך ללכת, לא התייחס אליהם. עכשיו קרא תיקון חצות כמו כל לילה, שעתיים, עם כל מה שצריך ללמוד, חזר חזרה והם עדיין עומדים. משמר כבוד. ממינו ומסמולו.
והוא הלך לו לבית המדרש, ישבו ללמוד. והנה באו הערבים אלה, קמו מחלקי העיתונים, החלבנים אלה שמוכרים חלב, פעם היה חלבן מסתובב בבתים, ושמים בקבוקים של בניה, אתה היית שם? עוד לא נולדת אז. היה לבניה בקבוקים, צנצנות, והיו יודעים כמה והחלבן שם, אחר כך בא לקחת כסף. אז זה כל בוקר. כמה רואים את אלה עומדים, מה זה? והם לא זזים, פסל. והנה, הלכו קראו למשל, הפחה של העיר. בא בכבודו בעצמו וראה אותם, מכיר אותם, אבו ג'מיל, אבו סמיר, אבו מאזן, אבו זיפט, אבו ארטישוק, אבו בנדורה. נוענים, ולא זזים. אמר להם שועד על מסעלה, מה זה הדבר הזה? אמרו לו, עד החכם אל יהוד, הרב של היהודים, היום היה פה והם רצו להרוג אותו. והוא עשה להם את זה. הם הוסיפו, הוא לא עשה כלום, הוא רק עבר, בשמיים עשו. אמר, כן, לכו תביא אותו. אמרו לו, לא, עד ערך כניס, הלך בית הכנסת, מתפלל בסולי. אמר, אמתה, ובחלס, אמרו, פי זמן, סעתמניה, תשעה, ותומד שבו בשמונה ותשע, לא עכשיו. אומר, למה? אומר, לא, דבי טוויל, הוא מעריך בתפילה, יש לו כוונות. אז אמר, טוב, שהוא יגמר, תביא אותו אליי. גם ארבע, בא, אמר לו, כן, אדוני, מה רוצה האדון? אמר לו, אלה, תראה אותם, עומדים, בינתיים באו כולם. באו הצרפתים, סבתא של מקרון הגיעה, וסבא של פוטין, וכל אלה הם מחשמה מזכרם, זרע עמלק, מכל הגזעים והזה, באו לראות ולא מבינים מה הולך פה. הלו, אבו סמיר, אבו זמיל, אבו... לא, שום דבר, לא עוזר, שום דבר. בסוף אמר לו לרב, תשחרר אותם. אמר, אני לא עשיתי להם כלום. אז אמר, תשאל אותם, הם יעשו עוד פעם ליהודי איזה משהו, איזה רע? אמר, לא. אז שאלו אותם, אז תעשו, תענו. אז הם עשו בראש, לא, יענו לא. אמר, כן, יאללה רוחו. רוחו, רוחו, עד עכשיו לא חזרו. שלח אותם. וכך גמר איתם. והוא היה עובד את השם עבודה, יש הרב חידה עליו השלום, ספרו ברכי יוסף בהלכות שבת. שם הוא דן, ההלכה יש לנו, שמחללים שבת בשביל להציל נפש מישראל. וקיימה לאן כך בגמרא נפסק, פיקוח נפש דוחה שבת. ואם יש חולה, אנחנו לא יודעים, ספק, סכנה, ספק לא סכנה, ספק יחיה היום, ספק לא יחיה, מחללים שבת, ככה הלכה. אבל זה על רפואה, או להזמין לו רופא טבעי, אבל אם זה לא רפואה טבעית, רפואה סגולית של סגולה, האם מחללים שבת של סגולה? או לא מחללים שבת של סגולה? נגיד זה לא רפואה, הוא אומר, אני אתן לו משהו לשתות, או איזה, אני אגיד על הכוס הזה, אנא בכוח, ותן לו לשתות, אבל צריך להביא בשבת את הכוס המיוחדת הזאת, בנסיעה, מאיזה מישהו, מאיזה... זה אם מחללים שבת או לא. זה יש ויכוח בפוסקים. ויום אחד היה מקרה כזה ביום שישי, צריך להיזהר תמיד האדם ביום שישי, לא לעשות מריבות. כך כתב רבנו חיים פלאצ'י עליו השלום, שבוע הבא כמו הלילה הפטירה שלו, רבנו חיים פלאצ'י, 152 שנה נפטר, לפני 152. איפה הוא היה? באזמיר. תערף איפה זה אזמיר? על הטורקיה, מחייס מורדואן, שהשצרף הלילה, שמה בטורקיה עיר אזמיר, עיר גדולה לאלוהים הייתה. שמה היה בעל כנסת הגדולה, רבנו חיים בן בנישתי. השם חביב, אתם מכירים חביב? יש לכם חברים חביב? חבר? מאיפה יצא חביב?
משם. חביב היה חותם הרב, חיים בן יעקב, בן בן אשתי, חותם חביב, עם ראשי תיבות. זה היה בעל כנסת הגדולה. הוא היה לפני 400 שנה, ענק שבענקים. הוא היה רב בזמיר. בדורות האחרונים היה רבי חיים פלאצ'י, כתב מעלה מ-100 ספרים. הוא היה שם. קיצור הדברים, אז איפה אני הייתי? עם המרן החידה בברכי יוסף. הוא דן בזה. רבי חיים פלאצ'י אומר, בערב שבת צריך להיזהר. תראה אותות אהבה בבית, שמחה, חיוכים. תיזהר לא להיות עצבני ולא רציני. אפילו יקרה מה שיקרה, ישברו אני לא נעמה. אל תדבר מילה. יום שישי השטן עושה הכל אשר לאל ידו, לקלקל את השבת ולעשות. הפיוז מתי נופל? ביום שישי. פסקת חשמל, יום שישי. אני יודע מה, כל מיני הודעות, כל מיני דברים. מתי נהיה פקק תנועה? ביום שישי. משטרה מגיעה, עושה סירנה וכדומה, יום שישי. זה ידוע, למה השטן לא יכול לשבת בשקט. שכתב רבי אליהו, עליו השלום, בעל רבי אליעזר פאפו, אמר פעם בא אליו יהודי, הוא היה שמה, איך קראו לזה? נו, המדינה הזאת בבלקן, איך? בולגריה. בולגריה, בראבו עלק, איזה חמוד אתה. אז הוא היה בבולגריה. הוא אומר, יום אחד בא אליו, איש אחד בעל חנות, אומר לו, הרב, אני, מה קרה היום? שעתיים לא נכנסתי שום קליינט לחנות. מה אני אעשה? שאני רוצה, הרב, תן לי איזו סגולה שיבואו לי קונים. אמר לו, ומה עשית בשעתיים האלה? אמר לו, אני קורא בגזטה. שהוא עד הגזטה, עיתון, הוא קורא בעיתונים. היום גולשים באתרים. אמר לו, זהו, אתה קורא בגזטה, אז היצר הרע לא נותן לאף אחד לבוא להפריע לך. אז מה אני אעשה? אמר, תקרא תהילים. תקרא תהילים, עוד לא תגיד את הפסוק השלישי, יבוא קונה, ואחריו עוד 3-4. אז הוא לא יכול לסבול, היצר הרע שאתה לומד תהילים. אז הוא עשה ככה והצליח. אז אומר הרב, לכם ביום שישי, יש שם מלחמות. והיה מעשה בירושלים, הייתה איזו נערה אחת, בגיל 15-16, והייתה קצת עצבנית, ואימא שלה גם כן חסרת סבלנות, כאימא, כביתה. צעקו ביום שישי בצהריים, הילדה התעצבנה, כל יום שישי אימא של הרב הייתה, אמרה לה, אני אראה לך, אני זה, אני זה, אני זה, אמרה לה, חוצפנית, איך את מדברת, אז דיברה מה דיברה, הלכה הילדה הזאת, היה לה לא יודע מאיפה מצאה, היה צנצנת של רעל, שתתה את הרעל, ואמרה די, רוצה למות, נמאס לה. ואומר הרב חידה, כותב בספרו ברכי יוסף, והנה מצאו בה בדקי מיטה, זאת אומרת, התחיל להיות לה סימנים של גסיסה. היה לה בכל העור שלה התמלא כתמים כתמים שחורים. אז רואים זאת עוד מהתמות, שוטטה רעל, עכשיו ראו לו, הנה הבקבוק, הקוסה, הצנצנת של הרעל לידה. אז רצו, נהיה כבר נכנסה שבת, מדליקים נרות. עכשיו מה יעשו? רופאים אין, שלום אין, אין מה היה שם בירושלים? הלכו לרשש. הרשש, אותו יום, היה עסוק ביום שישי, הוא נודע לו שיש איזו גזרה, לא תבוא ולא תהיה, והיה צריך לבטל את הגזרה. אז עכשיו להתפלל ועשה כוונות לבטל את הגזרה. ביקש מתלמידו רבנו חיים דלרוזה שיעזור לו, רבי חיים דלרוזה לא רצה להיכנס לעסק, פחד. לא יודע, משום מה חשש, אז לא היה בתוך העניין. אבל הרשש היה צריך לבטל גזרה מעל כל ישראל. הגויים תכננו איזו גזרה נגד ישראל ביום שבת. אז ביטל את הגזרה, מתי הם לא יכל לשמוע את
את האמא הזאת, והאמא צועקת, הבת שתתה רעל. אז עשו קבלת שבת, מהר אמר להם, פללו ערבית, פללו ערבית, הלך לבית. אמר לבית הרשש מהר, בלי להגיד שלום עליכם, בלי כלום. הלך, ניגש לארון, הוציא את כסת הדיו שלו, והקולמוס ביום שבת, נהיה שבת, לילה. וקח קלף וכתב שמות הקודש. כתב שמות הקודש ביום שבת, חילל שבת. ואמר לה, לאמא, תקחי את זה, שימי לה את זה בתוך המים, תמחקי את האותיות, והיא תשתה והכל יהיה בסדר. זאת עשתה בתמימות, מה אמר הרב? לקחה את זה ועל הבית, ונתנה לילדה לשתות, שתתה, הקיעה את כל הרעל, ולאט לאט תחילה לחזור לאתנה. כותב הרב חידה, זה בספרו ברכי יוסף בהלכות שבת. והיא בבוקר, ולעזה עליו כל המדינה, כל העיר, דיברו, שמעתם מה היה? הרשש חילל שבת, בשביל להציל את הילדה, זה מותר, זה אסור, צריכים להתווכח, החכמים ביניהם. אלה מתירים ואלה אוסרים. למה? מותר לחלל שבת פיזי בשביל רפואה טבעית, אבל זו רפואה לא טבעית. האם מחללים שבת בשביל רפואה לא טבעית או לא מחללים? בסוף הרב חידש המעריך, הוא מביא את הרמב"ן ורבנו פרץ, שהתירו גם לרפואה לא טבעית, כגון שהיה מעשה פעם, שנים קדמוניות, היה אחד חלה והיה מצבו לא טוב, והרופאים אמרו שהמצב שלו לא טוב, הם יטפלו מה שיטפלו, אבל הוא קרא לילדים שלו, אמר תסעו לעיר פלונית אלמונית, הרב שלי גר שם והוא אוהב אותי, ותגידו לו שיתפלל עליו שיחיה. אז באו לשאול האם מותר, אז אמרו שבשביל להציל אותו יהיה מותר. יש אותו שאלה, גם מרן רבנו עובדיה ביביע עומר כותב, לגבי לשלוח מברק בשבת, בשביל להתפלל על מישהו שהוא בסכנה, והוא לא ירגע עד שאנחנו לא נשלח את המברק. אז כדי להרגיע את החולה, יש מי שמתיר. לא מותר, אבל יש מי שמתיר. אז אם כן, הכל היה בסדר, ואומר, והקמן, אומר הרב חידה, מה אתה רוצה? הנה המציאות שהוא בסוף, האישה הזאת חיה, אז הוא ריפא אותה. מה אתה חושש? תראו, זה היה הרשש עליו השלום. איזה כוח היה לו, איזה עוצמה. וזה הלילה הזאת, תראו רבותיי, הלילה הזאת זה הפטירה שלו. עליו השלום, מה נוכל לדבר? יש עבר כבר 300 וכמה? 343 שנים מהפטירה שלו. נפטר בתקלז, למד זן, אז חסר למם 3. וממם עד פה, כמה חסר? 40, נכון? זה 43. זה תקלז, ואנחנו עכשיו תש. אז זה 243 שנה כמו הלילה. זה הפטירה שלו. ואז הלך לבית עולמו, עשו לו כבוד גדול. היה יושב לומד עם התלמידים, כשהיו לומדים, והיה לו איזו קושייה באיזו שאלה, ולא מוצאים תשובה. זה שאלות בעניינים ששייכים ברומו של העולם, כוונות, מעשה מרכבה, מעשה בראשית, זה לא דבר של מה בכך. כשאתם תראו את הסידור שלו, מורבי עליו השלום, ישב כתב את הסידור שלו והגיע אותו, במשך 35 שנה, ונפטר, ו-45 שנה מאז לא יצא הספר הזה, לא היה אפשר להוציא אותו לאור. ואני לא יודע מה עשה ניסים, בחודש האחרון יצאו 3 כרכים של סידור הרשש. אומנם זה כולו כוונות, דברים עמוקים, אבל זה טוב שיהיה בבית בשביל לשמור על אנשי הבית. יש את הספרים, יש שם אותם בחוץ, את הסידור, סידור הרשש, עם הכתב יד של אבא, אתם תראו משהו פלא פלאים. אז תראו מי היה האיש הענק הזה, ענק שבענקים, גדול שבגדולים, קדוש שבקדושים. והוא היה יושב, אז מה היה עושה? היה אומר להם, רגע אחד, מה עושה?
נשמה שלו היה שולח אותה, עושה עילוי נשמה. שולח אותה למעלה, שואל איזה חכם מישיבה של מעלה, ומשיב לו, וחוזר. אבל זה היה לוקח לו 20 דקות עד חצי שעה. אז היה יודע אם הרב באמצע מתקשה באיזו שאלה, עוצם את העיניים, עכשיו 20 דקות, חצי שעה, עד שהוא זה. יום אחד היו לומדים, והיה קושיה, קושיה עצומה. אז ראו הרב עצם עיניים, אמרו הנה עכשיו 20 דקות. פתאום פתח את העיניים מיד, ואמר להם את התירוץ. אמרו לו הרב, מאיפה לך התירוץ? מה זה מאיפה? אני שאלתי למעלה. מה שאלת? עשתה עליית נשמה? אמר כן. לא, אז איך הספקת? אמר להם, איך הספקתי? עכשיו בטורקיה נפטר הרב דוד פינצי. הוא היה גאון גדול. זה הרב חידה מביא את המעשה. הרב דוד פינצי. ואז לכבודו תיהרו את השמיים. הוא אומר, תדעו, כל פעם שאני עושה עליית נשמה, אני עושה עקיפות. אתם מכירים את ה... יש לפעמים עושים לילדים חידון בדף שמצא את הדרך, איך קוראים לזה? למצוא את ה... מבוך, כן. אז יש, אתה צריך ללכת פה סגור, פה אתה הולך מסגור. עד שיש איזה פיתולים, ימינה, שמאלה, הווייז לוקח אותך לכאן, לשם, לפעמים מכניס אותך לתוך מקום שאין כניסה בכלל. והולך, הולך, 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 עד שמוצא. אז ככה היה ברקיע, למה יש שם מזיקים? בלילה, מפחד, בלילות. יש שם מזיקים ומשחיתים, אז הוא לא רוצה לפגוש אותם, עושה עקיפות. אז לוקח לו, הזמן שלוקח, זה העקיפות בהלוך, ועוד פעם בחזור. אבל אותה לילה נפטר רבי דוד פינצי, היה גאון גדול, רב חידה מביא אותו בשם הגדולים. ואז לכבודו נטהר הרקיע, כל המזיקים ברחו. לא היה אפילו מלאך חבלה אחד. ואז הרשש עודר, ירק, יום כיפור. ישר בשנייה אחת, שמעת, קיבלה תשובה וחזרה. אז אמר להם, אז מאז ידעו את הגודל, וזה המעשה מביא אותו רבי חיים פלאצ'י. מביא עליו, שתראה כמה היה גדול הרשש, כמה זכותו עצומה וענקית, והוא אין ספק שהוא כעת נהנה בשמיים, שאנחנו מספרים במעשיו הטובים, וכמה היה אוהב את ישראל. יש עוד מעשה אחד, אני אספר לכם, מעשה קטן. זה הבעיה, תמיד מספר לנו את זה, בתור ילדים. היה איתו מעשה שפעם אחת היה איזה יהודי, היהודי הזה, כל יום מסכן היה הולך עובד. אז פעם, מה היה? מקבל יומית. יומית. אז זה מסכן פועל, פועל שחור, היה עובד קשה בבניין, באבנים, בהובלות, כל מיני דברים, מסעות. אז היה עובד. בערב מקבל את הכסף שלו, הולך קונה כמה פיתות של אשתנור כאלה גדולים. בחורף, אם זה גבינה, ג'בנה, לוקח איתו גבינה. ובקיץ, במקום גבינה, אבטיח. ולחם. והילדים שלו בבית מחכים, מתי אבא חוזר, פלן מנחה ערבית, בא לבית, מביא להם, יושבים כולם יחד בעיגול, ואוכלים יחד. עכשיו זה היה קיץ, כל יום היה הולך קונה אבטיח ככה, אבל אבטיח טוב. וזה היו אוכלים אותו, כולם אוכלים, עושים עליו קרה גדולה. היה ערבי אחד, רשע מרושע, לץ, ואלם ככה תקיף. וכנראה משפחה של ערפאת, עם שמו וזכרו. וזה, הערבי הזה, רואה איזה יהודי, איך הולך כל יום מאושר, וקונה כולה אבטיח אחד, ויודע, זה הארוחה שלו, מכיר את הילדים שלו. וזה מה שהוא אוכל. למה הוא כזה מאושר? והם עובדים כמו חמורים, ואין להם מנוחה. אז בא מאחרי היהודי, היהודי לא שם לב, היה אבטיח בבית שחיו, עשה לו ככה מכה, וגנב לו את האבטיח. החליק לו את זה. זה היהודי מסכן הלך,
מה יעשה? אמר אדמה ריבונו של עולם, ביי. טוב, ברח, אז עכשיו הוא מפחד ללכת הביתה. מה ילך לבית? מה יגיד לילדים? יביא להם רק פיתה? אבא, איפה אבטיח? הלך לבית הכנסת של הרשש. הכנס את סורה אותו הרשש, אמר לו, בוא. מה קרה? סיפר לו. אמר לו, כל יום אני קונה אבטיח, היום ערבי הזה קנה ממנו. אמר לו, אתה יודע איפה הוא? אמר, בטח, זה מקום קבוע. תעבור משם עוד פעם. איך תעבור משם? הלך, עבר משם. והוא הרשש התפלל, והוא הלך לשם. זה הערבי רק ראה את היהודים מרחוק, שמח, לקח את האבטיח, ישב, הם יושבים על הרצפה, הם פקיע עליהם, כל היום, דבלע אותם מהאדמה. יושב ברצפה, ולקח הסכין, ורוצה להראות איך הוא כעת שובר וירגיז את היהודי לאכול את האבטיח לידו. קח את הסכין לתקוע, במקום לתקוע את זה באבטיח, תקע את זה בלב שלו. ויפול ויעמוד ותצא נשמתו ותלך ישר לגיהנם. מה עשה היהודי? מיד רץ, הרים את האבטיח וברח. ואז הכל נגמר, בא מקומו בשלום. אז ככה היה אוהב, אוהב ישראל שלא היה כמוהו. זכה שצאצאה וצאצאה צאצאה, כולם היו גדולי תורה, נכדו, הרב דברי שלום. זכותו תגן עלינו ועליכם. ועל כל ישראל, ישלח לנו את הגואל במהרה בימינו. תהיו אהובים למעלה ונחמדים למטה. וימלא השם כל משאלות ליבכם לטובה ולברכה. בבני חיי ומזונה, בריאות איתנה ונהורה מעליה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. לפיכך יבא להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.